שלום לכם, צופים יקרים. השבת נקרא בעזרת השם פרשת כי תצא. הפרשה עוסקת בקשת רחבה של מצוות. מצוות רבות ומגוונות, ובין שאר המצוות ישנה מצווה שקוראים לה שנה חדשה. המצווה הזו מצווה כל יהודי, כאשר הוא מתחתן, הוא מצווה שנה שלמה נקי יהיה לביתו. נסביר רגע את המצווה וננסה להתבונן בה. כתוב בתורה כך: כי ייקח איש אישה חדשה. אדם מתחתן, ברוך השם, בשעה טובה ומוצלחת. אז הוא מצווה כך, לא יצא בצבא. הוא לא יוצא לצבא, למלחמה, אלא, ולא יעבור עליו כל דבר, שום משימה אחרת הוא לא לוקח על עצמו. אלא מה? נקי יהיה לביתו שנה אחת. הוא צריך להיות נקי לביתו. ושימח את אשתו אשר לקח. הוא צריך ומצווה לשמח את אשתו שנה שלמה. אז שוב נחזור. יהודי מתחתן, וברגע שהוא מתחתן, הוא מצווה על מצווה שקוראים לה שנה אחת. מהי המצווה של השנה האחת הזו? הוא מצווה שבשנה הראשונה ישמח את אשתו, ולא יצא לא לצבא, ולא ייקח על עצמו שום משימה אחרת מלבד הקיום המינימלי, כדי לבסס את מערכת הנישואין שלו. וכאן נשאלת השאלה היא, מה פשר המצווה שמצווה יהודי לשמח את אשתו שנה שלמה? שאלה ראשונה ששואל כמעט כל גבר מצוי, איך, מסמכ, איך מסמכים אישה שנה שלמה, יום-יום, בוקר, צהריים וערב? בלי תשובות ציניות, בלי תשובות חסרות טעם. איך באמת מקיימים את המצווה הזאת לשמח את אשתו? דבר שני, למה שנה אחת? למה לא כל החיים? דבר שלישי, למה אשתו לא מצווה לשמח אותו? למה רק הוא מצווה לשמח אותה? אז יש תשובות רבות ומגוונות. אני רוצה להתייחס לנקודה אחת. את השאלה הזאת, הבסיסית, שכיצד מסמכים את האישה שנה שלמה, בשנה הראשונה לנישואין, ומדוע דווקא שנה אחת, שאל חתן את מרן החזון איש, אחד מגדולי הגאונים שקמו לעם ישראל בדורות האחרונים. רבי אברהם ישעיהו קרליץ, זכותו תגן עלינו. שהיה ועודנו מורה דרך לאלפים ולרבבות בספריו הקדושים ובחוכמתו ובגאונותו הבלתי מצויה. וכך שואל חתן את מרן החזון איש. אני לומד את הלכות החתונה, ואני פתאום מגלה שאני מחויב לשמח את אשתי שנה שלמה. איך עושים את זה? איך מקיימים את המצווה של לשמח שנה שלמה? עונה לה החזון איש. בלשונה פיוטית, הוא עונה לו כך, טבע של אישה להתענג בעיני בעלה, ואיליו עיניה נשואות, ועל כן ירבה בדברי שיחה, ריצוי ופיוס. אני, אני חוזר על הדברים וננסה להסביר אותם. טבע של אישה להתענג בעיני בעלה, ואיליו עיניה נשואות. ועל כן ירבה בדברי שיחה, ריצוי ופיוס. תכף נקרא גם את החלק השני. מה הוא מתכוון לומר לנו חזון איש? בשנה הזאת, האישה והבעל, שניהם מבססים את הקשר. עכשיו, שונה צורת הקשר, הקשר אצל גבר, מהקשר אצל אישה. הגבר באופן כללי, גבר גברי כמובן, שמתחתן, אז התחתנתי, זהו, הוא כבר נמצא בתוך הבית, אין פה עוד הרבה מה לעשות. אצל האישה היא רוצה לבנות את הקשר, לחבר את הנפשות, את הנשמות, את החלקים הרוחניים. כותב לנו החזון איש כך, טבע של אישה להתענג בעיני בעלה. היא רוצה לראות שהוא מביט בה, מתבונן בה, אכפת לו ממנה, רגיש לצרכיה, ואליו עיניה נשואות. ואיך זה יבוא לידי ביטוי? ירבה בדברי שיחה ריצוי ופיוס. ריבוי של דיבור, ריבוי של שיחה, לא שיחות אינפורמטיביות כדי לדעת מה עושים פה ומה עושים שמה, אלא שיחות שהן לאו דווקא אינפורמטיביות, שיחות לשם שיחות. במהלך השנה הראשונה, כמה שתדברו יותר ויותר, כך הקשר של האישה. עם הבעל התחזק יותר, והקשר של הבעל עם אשתו התחזק יותר. הקשר של שניהם התייצב יותר. הדיבור נועד לקשר ולחבר ביניהם. אצל גבר, באופן טבעי, דיבור אצלו זה מכשיר להעברת אינפורמציה. אצל אישה דיבור, זה אקט חווייתי. היא נהנית מעצם הדיבור. לכן נשים באופן טבעי מדברות יותר ויותר. אומר החזון איש לאותו חתן, כותב החזון איש לאותו חתן, לשמח את אשתך זה לא כרטיס אשראי, לא שופינג ולא קניות. היא מתענגת מזה, אבל בנקודה הזאתי לא בכך תבססו את הקשר. כמובן, יש מקום לקניות ויש מקום לבילויים. עיקר ההשקעה בשנה הראשונה זה השקעה בשיחות ארוכות. שיחות שקטות ורגועות. שיחות ללא הפרעה, ללא קטיעה של האביזרים הסולולריים שהורסים את הקשר הזוגי. אם רוצים לבנות קשר, התורה מלמדת אותך דבר אחד. שנה שלמה צריכים לבסס את הקשר. זה זמן הבסיסי לזוג שהקשר שלהם יתייצב. ואם השנה הראשונה תתעסקו בעבודה ותחזרו הביתה גמורים לגמרי. דעו לכם שזה יחסר לכם. הקשר לא יהיה מבוסס ותצטרכו שוב לעשות את השנה הראשונה, גם אחרי 15 שנות נישואין. אבל אם השנה הראשונה תרבו בהרבה דיבור, בהרבה שיחות של ריצוי ופיוס. מה זה ריצוי ופיוס? את מי מרצים? את מי מפייסים? את האדם שנפגע מאיתנו, את האדם שהצלחנו להכאיב לו קצת, במרכאות הצלחנו, גרמנו לו לכאוב. אותו צריכים לרצות, אותו צריכים לפייס. אז בשנה הראשונה, כשאחד לא מספיק מכיר את השני, לא מספיק מכירים. אז בשנה הראשונה אתה למד דרך הנפילות, דרך הקשיים, דרך המשברים, ולכן צריכים להרבות, עוד פעם לרצות ועוד פעם לפייס, בלי עצבים, בלי עוף, בלי עוד פעם, כבר הסברתי לך, כבר הסברתי לך, שאני רגיש לזה, אני רגישה לזה. לא, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מרבים בדברי שיחה, בריצוי ובפיוס. השיחות האלו בסופו של דבר מחזקות את הקשר. וכמו שכולנו מכירים, כשבונים בניין, ככל שהבניין גבוה יותר, היסודות צריכים להיות איתנים יותר. ולכן כשאתה רואה, כשחופרים בור עמוק מאוד, ואתה מגלה שמה ואתה רואה שמה יסודות גדולים ואיתנים, אתה מבין לבד שעומדים להקים פה בניין גבוה מאוד. אבל כאשר היסודות הם ראויים, היסודות הם... קלים ועדינים, כולנו מבינים שבסופו של דבר הבניין הוא קטן מאוד. ולכן עלינו לזכור ולדעת, ככל שהיסודות של הנישואים, חיי הנישואים שלנו, יהיו חזקים יותר, כך הבניין יהיה יציב יותר. אומרת התורה, שנה שלמה צריך להיות נקי לביתו. נקי לביתו, אז הכוונה היא שאתה סוגר את הפלאפון שלך, ואתה, ואתה לא מכניס את העבודה לתוך הבית. אתה לא מכניס את כל שאר העניינים מחוץ לבית, ואתה לא מביא חברים לתוך הבית, ולא פותחים שולחן על תחילת הנישואין שמביאים את כל החבר'ה ואת כל החברים. מדי פעם. אבל המערכת צריכה להיות אינטימית, שקטה, רק אתה ואשתך. בונים את הקשר 12 חודשים, שנה שלמה, מנתקים את הטלפון בתוך הבית, ומנהלים שיחות ללא הגבלת זמן. כמה שתדברו יותר ויותר במערכת הנישואין של השנה הראשונה, כותב החזון איש, ככה תדברו פחות במהלך השנים. כי השואל חתן את החזון איש, הוא שואל אותו שאלה מאוד בסיסית. הלא לימדונו חז"ל, ואל ירבה שיחה עם האישה. ומדובר אפילו עם אשתו. אז אם כתוב, אל ירבה שיחה עם האישה, אז למה פה כתוב, כותב החזון איש, ירבה? עונה לו החזון איש כך. מה שחז"ל אומרים, אל ירבה שיחה עם האישה, זה מדובר על השנים הבאות. אבל זה בתנאי שבשנה הראשונה הוא ירבה. כי אם בשנה הראשונה ירבה, בשנים הבאות לא יצטרך להרבות. ואז הוא שואל את החזון איש, מה זה נקרא להרבות? מה זה נקרא למעט? מה הפשר הדבר הזה? הוא אומר לך, אל ירבה שיחה עם האישה. מה הפירוש להרבות? מה הכוונה היא למעט? הרי לא כתבו לנו כמה זה. מה זה שעה? זה חמש שעות? זה חמש דקות? למה מדובר? אומר לו החזון איש, דבר נפלא. אם דיבור יוצר קירוב, יוצר חיבור, אז גם חמש שעות זה מעט. אם דיבור יוצר ריחוק, גם חמש דקות זה הרבה. כלומר, השאלה היא מה מטרת הדיבור. הדיבור נועד לחבר, נועד לקשר. האדם מכל מערכת החושים שלו, קוראים לו מדבר. כי הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את כוח הדיבור כדי לחבר בין אנשים. אבל עם אותו דיבור, את יכול גם להפריד בין אנשים. בשנה הראשונה משקיעים המון זמן לשיחות. לשיחות בלתי מוגבלות. לתת את כל כולך למען הזוגיות. אם אתה תעשה את זה, אתה תראה אחר כך שאתם תוכלו לדבר ברמזים, בקריצות, תבינו אחד את השני, כי השקעתם הרבה מאוד בשנה הראשונה. לכן התורה, כשהיא דואגת לחיי הזוגיות של העם היהודי, כי היציבות של העם היהודי, היציבות של העם היהודי זה התא המשפחתי. ואם התא המשפחתי יהיה מעורער, העם היהודי כולו נמצא בסכנה. ולכן התורה מצווה את כל הזוגות בעולם, בכל מקום שיש, בכל מקום שהוא, לזכור ולדעת, שנה ראשונה נקי יהיה לביתו. נקי יהיה לביתו, זו הכוונה לתת את כל כולי. וכאשר שנה שלמה תיתן את כל כולך, אתה תראה בסופו של דבר שבמהלך השנים הבאות, אתם כבר תבינו אחד את השני, תוכלו להכניס עוד נקודות, עוד שלבים, עוד רעיונות לתוך הבית, תוכלו לעבוד בעוד כמה וכמה עבודות, ובסופו של דבר תרגישו אחד את השני. ואז שואלים אותי זוגות, ומה קורה לזוגות שלא קיימו את המצווה של שנה ראשונה? אז כתוב בחז"ל, צריכים לעשות את זה שוב מחדש. לא להתחתן ממש, של לעשות חתונה מחדש, אלא לקחת שנה מחדש, שנה לזוגיות. שנה לשיחות ארוכות. ובפרט בדור שלנו היום, שהדור סובל מהפרעות קשר וריכוז, שאין כמעט שיחות ארוכות, שיחות ללא הפרעות. כל הזמן אנחנו סובלים מהפרעות. ואין שיחה אמיתית מלב אל לב, שיחה ארוכה. לכן, אם לא זכיתם לקיים את המצווה שנקראת נקי אל ביתו שנה שלמה, שנה ראשונה, לקיים את המצווה שנקראת שנה ראשונה, תעשה את זה כעת. תקדישו לפחות את הערבים. ערב-ערב, לפחות ארבע פעמים בשבוע, ארבעה ערבים, ארבעה ערבים שאתם יושבים עם עצמכם בשקט. בשקט, ומשקיעים בזוגיות. משקיעים רק בזוגיות, לא בביזנס, לא בשום דבר אחר. ולא מבלים סתם מול מסכים ולבהוט במסכים. משקיעים בזוגיות, מדברים שיחות מלב אל לב, מעין בעין, מרגישים האחד את השני. זאת התורה, ככה התורה רוצה מאיתנו שנבנה. אם נעשה את זה, אנחנו נקיים את המצווה של שנה ראשונה. ולכן אומרת לנו התורה כך, כי ייקח איש, אישה חדשה, לא יצא בצבא. ולא יעבור עליו לכל דבר, אלא נקי יהיה לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח. על ידי כך שהוא שמח את אשתו אשר לקח בדיבור, בסופו של דבר המערכת שלו תתייצב כמו שצריך. נסיים בנקודה מעניינת שחז"ל מלמדים אותנו, איך באמת מקיימים את מצוות שמחה באופן כללי עם כל בני אדם. הרי אנחנו מצווים לשמח את כל בני אדם בגדר מצווה ואתה לרעך כמוך. מסבירים לנו חז"ל שכמו בזוגיות, לדבר עם האישה זה לא הכוונה היא שאני אדבר, אלא באופן אמיתי שיחה, מה פירוש שיחה? זה יותר להאזין. תקשורת זה לדעת לפתח את יכולת ההקשבה שלי. אז כמו אצל רעייתי, אם אני מקשיב לה, מקשיב לה, כמה שאני מקשיב יותר, אני יותר ויותר מענג אותה בעצם ההקשבה, בהתעניינות, בברק בעיניים, שמעניין אותי מה שהיא אומרת, שחשוב לי השיחה, כך באותה מידה גם אצל כלל ישראל. אם אני רוצה בעצם להתחבר לאנשים, אני צריך לפתח. את תרבות ההקשבה. לשמח את השני זה לאו דווקא בעצות שאתה נותן. אם אני רוצה לשמח את אשתי, זה לא דווקא אם אני אתן לאשתי עצות איך לייעל את הבית. כי לפעמים בעצות האלה יש איזושהי נקודה מסוימת של ביקורת, שאת צריכה לשפר את עצמך פה או לשפר את עצמך שם. אבל בכך שאני מקשיב לרגשות, לכל מה שעבר עליה, בעצם ההקשבה אני מקיים את מצוות ושימח את אשתו אשר לקח. כך גם אצל כלל ישראל, אצל אבא ואמא, אצל אחים ואחיות, אצל חברים וחברות. אם רוצים לקיים את המצווה של לשמח את השני, אנחנו מתקשרים להתעניין ומקשיבים. מקשיבים, פשוט מאזינים, מגלים התעניינות, וככה האדם מרגיש שהוא פרק את הרגשות שלו. אז בואו נקיים את זה גם אחרי השנה הראשונה. בדקתי את זה בהלכה, שגם אדם שקיים מצווה של נקי יהיה לביתו שנה שלמה, אין עבירה להמשיך להקשיב במהלך החיים. זה בסדר גמור, אפשר למשוך את המצווה הזאת גם אחרי שנה שלמה. אם אתה תעשה את הדבר הזה, אתה לא תשאל למה. אשתך לא מצווה לשמח אותך, כי אתה תבין את זה לבד, כי היא עושה את זה כל יום ויום. אישה טובה, היא בעצם רוצה לשמח את בעלה. בעצם הנוכחות שלה, בעצם הקיום שלה בעולם, היא משמחת את בעלה. מי שיבין את זה לעומק, יבין את קיום המצווה, פרט בתוך המצווה, בפרשת כי היא תצא למלחמה. תצא למלחמה, מלחמת היצר, מלחמת היצר הפנימית של האדם, שאדם דואג לאגואיזם של עצמו, אומרים לבן אדם, ושימח את אשתו אשר לקח. אם תעשה את זה, יהיה לך תא משפחתי טוב, תקים משפחה לתפארת, והשכינה תהיה שרויה בביתנו. שבת שלום לכולנו, הכל טוב.